Всем привет, мои подписчики и друзья. И сейчас я буду сделать на школе, на חזרה на בית הספר. ладно? זה האוטו נראה באמת טורקי, תאמין לי. Я уже здесь на Хадера, каньоне. Я захотела. עכשיו אני מחכה לאמא. סבבה שם, אפשר להגיע עם האוטו שלי בלב. עכשיו אנחנו נעלה למעלה לקנות את כל הדברים של הבית הספר, אז עולים למעלה, נתראה למעלה. עכשיו אני עולה למעלה, הכי למעלה, בשביל לקנות את הדברים. נראה לי שגם בגדים קצת של בית ספר, גם חלק בגדים, אני לא יודעת. אולי אני אבדוק בפוקס, אני לא יודעת. או שבינתיים לא, אולי אחרי, אני לא יודעת. נראה לי שפה יש פה בגדים. אמא, אבל אין פה חולצות של בית ספר. אבל לא כאלה. הנה חגורה, אמא. מצאתי פה חגורות. יש פה כל מיני חגורה. רוטט יותר קרסיבי. אבל לא... רגע, צריך לבדוק. Может, мы найдем там, идем туда. Идем. לא נראה לי שזה של זה. אולי אפשר לשאול את זאתי. אמא, בואי אנחנו נשאל את זאתי. לא, זה לא. Lisa, tu devrais lui prendre ça. Waouh. נשאל את... אני לא מאמינה מה יש כאן. שלום. יובל, תביא לי בבקשה את המדבקות של 59. אפשר שמישהו יעזור לי? כן, המדבקות. אפשר שמישהו יעזור לי? רק שנייה, היא תבוא אליי. 49. תסתכלו, אני רואה פה איזשהו תיק, גם מהמם, אפקט, what the fuck. לא בדיוק. סליחה, אפשר?
רציתי לשאול, החגורה הזאת... את יכולה לא לצלם אותי? נו. לגבי של גברים או של בנות? זה של נשים. של נשים? כן. כל אלה? כן. גם אלה? כן, כן. הכל. של נשים, אמא. לא יודעת. שחור? מה את רוצה לשים את זה? עם ג'ינסים? כן, שחור יתאים, זה הכל. כמה זה עולה? 70. יש פחות מ-70? כולם 70? כן. בסדר, תודה. עכשיו אנחנו הולכים למעלה לדעת אם יש עוד משהו לבדוק. אני לא יודעת אם יש. אני לא רואה אם יש פה, צריך לבדוק. ואנחנו נבדוק פה. אוקיי. את רואה שיש פה אמא? נו, חגורות, אני צריכה, אמא. 100 שקל פחות 20%. 189. Извините. У вас есть хагура, которую можно держать на это? Брюки? Да. Нет у вас? Ладно. Спасибо. Мам, у них нету. Что? Которые на это. Здрасте. Я помню вот эту. Я когда-то была здесь у вас. Это идет вот эти все. 2 за 200. 2 за 200? 1 129 Это с пушек, вы хотите с пудом? תהיה החלפה, שיבואו, ירצו, יחליטו, לא ירצו, לא יחליטו, לא אכפת לי שום דבר. Смотрим, что еще есть. Видите, какие-то. Ух ты, это тоже красивее. הנה אפילו משהו טוב, משהו יפה. לא, זה לא נראה לי ממש יפה, זה בכלל לא. זה הרבה זמן עשיתי אותה. אני יכולה לעבוד תפקודות. אתם רואים, הכל פה מה של בגד ים. מה שאני לקחתי זה היה משהו כזה בוורוד, איזשהו ורוד כזה עם לא נראה לי ורוד אבל כזה. בחרת? אמא, בחרת? תגידי. אמא, אין לי זמן. זה אותו מספר, נכון? לא השתנה. כל הזמן יש לי 20 מספר.
תראה, יכול להיות שהייתה טעות, אני לא יודעת. יכול להיות שזה... יש גם בגד ים כזה, איזה יופי. יש כל מיני בגד ים. יש גם בצבע כזה, ואת כל אלה, מה שאני רואה פה, הכל מושלם. подожди. אמא, תסתכלי איזה יופי. זה נראה לי החלוק כזה יתאים לך. אני רוצה לראות. Чашка Би не подойдет? מה זה? Би, Би. 300 שקל. יש גם ורוד. 85 Би. Это Си, а это Би. Нет, он большой. Большой? Он не большой, он меньше, чем это. Просто много. Я еще думала, чтобы он маленький, но больше, да. Примерьте. давай. יאללה. אז אני מכסה את אמא ומחכה לה עד שהיא תצא. וואו, איך רואים אותי? איוש. לא Эти, יודעת. которые последние, это уже другая списка и цена. Вот, смотрите, еще какой есть. Вот они как настоящие. Можешь посидеть. Ничего. Садись, мама, подождешь. Я не буду подождать. Я хочу уже школу, уже хочу. Уже каникулы, сейчас будет школа. Сейчас я это сделаю. בגלל שאני עושה בטלפון שלי ביוטיוב. הכל ביוטיוב. בשביל חזרה לבית הספר. צריכה לכתוב ולכתוב. גם אין לי אפשרות, כי זה שירות לא לכתוב. Ну что, мамуль? רגע. סבלנות. מתוקה שלי. לעזור? לא. טוב. אני רק מחכה לה, אז אני לא יודעת מה להגיד. אז בינתיים אני אחכה עד שאנחנו נעלה למעלה לגבי הציוד לבית הספר. אז מה אני אגיד? לחכות. בינתיים אני רואה משהו של חנות של טלפונים. אני לא יודעת אם אפשר. ויש שם את החנות של המשחקים, ששמה, שאולי אני רוצה, בגלל קופסת תכשיטים, אז גם זה אולי אני קונה. זה גם יפה. נראה לי שיש לי אחד כזה. נו, איך? עוד אחד את עשית? תדקי את שתיהם.
Сколько уже можно примерять вот это? עכשיו הקופה לא נותנת לי 20% של העברת מולדת. איך אני עושה את זה? לא, יש לה מועדון. היא צריכה... היא עשתה מזמן, אבל זה מופיע שיש לה הכל. איפה המספר? לא, אני לא יכולה לעשות. תסתכלו עליי, אני כל כך יפה. וואו, זה כל כך מהמם שיש בית ספר במקום להיות בבית. מה הייתם אומרים? Напишите мой канал. איך? רגע, לא. זה נראה לי גם החלוק מאוד יפה. וואי, החלוק הזה מהמם. כמה עולה החלוק הזה? זה נראה לי במידה S, אבל אני לא רואה מה כתוב. שם, נבדוק. אקסטרה לארג'. אוקיי. יש גם בצבע סגול. או, מדיום S. יש גם כחול וירוק כהה. יש בלבן. זה להסתכל עכשיו. לא, רציתי שתמכן. הרבה כסף. מדדת? מוכנה? יאללה. אני אעזור לך. Наверное, уже мама уже все. Мама уже все. זה קבלה שלה, ואחר כך את החלפה. כהחלפה, ותקחי להם איזה מתנת יום הולדת כזה. זה נגמר, גמרתי מהסיפור. זה לכל אחד, ככה אני נסע לכם לבד. Давай. этот что? שחור נולד. שחור את לא רוצה? אז אל תקחי. 2? רק 2? זה הכל. этот что?